נסו לדמיין לרגע עולם בלי חומוס. זה הרעיון העומד מאחורי יצירתו החדשה של האקטיביסט ערן ורד, שיצר עם חבריו סרט חדש של אותו תרחיש אפוקליפטי עבור רוב הישראלים לפחות. הסרט יעלה לרשת ביום העצמאות, ובינתיים רפי ברבירו יצא לנגב בדוח ולא בסיבוב. יום אביב יפה, אתה יורד לחומוסייה הקרובה לביתך להתחיל את היום בארוחה שאין ישראלית ממנה. תודה. לפתע, עוצר אותך שוטר, העבירה צריכת חומוס לא חוקית. נשמע לכם הזוי, לא בעולמו של ערן ורד. טוב, תקשיבי, גברת חינה. או שאת אומרת מילים אחר לכם, או שנכנס לך 15 שנה בפנים, אנחנו נקל חומוס. בסרטו הראשון, בדם מליבו האקטיביסט ערן ורד, מציאות שבה אחד מיוסודות הדמוקרטיה הישראלית, החומוס, נכנס לפקודת הסמים האסורים. תסביר אותי, זה חזק מדי. אלימות! יום אחד החומוס גם עלו לצאת מהחוק, ולכן אני אמרתי זה מההתחלה. הסרט שלי מוגדר כפיקשן מציאותי. אי אפשר לדעת מה יקרה. ורד גייס את תמיכתו של שוקי גלילי, כהן החומוס הגדול של המרחב הקיברנטי, להגנה על המחצב הטבעי הלאומי של ישראל. חומוס הוא טוב למצב רוח, הכל מדעי אגב, כן? חומוס טוב למצב רוח, עוזר להפרעות בתפקוד המיני, יעזור לכם להוליד בנים סחרים, יש לחומוס הרבה יתרונות שלא ידועים. עבור רוב הישראלים, אכילת חומוס היא טבעית כמעט כמו צחצוח שיניים, אבל מה יקרה אם יום אחד זכויות אכילת החומוס שלנו ירמסו על ידי עוד חוק דרקוני של ממשלת ישראל? אני לא בן אדם אלים, אבל לא עושה מילואים, אני לא אשלח את הילדים שלי לצבא. אם החומוס יוצא מהחוק במדינת ישראל, כולם יורדים מהמדינה ביחד, לא נשאר פה כלום. כל החיים שלי אני אוכל את זה, ואני בריא. חומוס מביא אהבה. האם נתקומם כולנו במרי אזרחי? יהיו הפגנות סוערות מאוד. ואני אמשיך לאכול חומוס על הפעם וחמתם של כל מי שהחליט שאני לא אוכל חומוס יותר בארץ. על הפך וחמתך, ביבי. מגישים חומוס עם חינה, פטרוזיליה ושמן. הסרט היחידה לחקירות חומוס יעלה לרשת ביום העצמאות. כולנו נחזיק אצבעות שהחזון האפל בסרט לעולם לא יגיע. ואז הוא! שקלקה.